אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך ושפטו את העם משפט צדק. פרשת שופטים תמיד חלה בחודש אלול, ורמז גדול יש, והזכרנו את זה בשנים שעברו. שופטים ושטרים תיתן לך בכל שעריך, אומר השלה הקדוש, הרי חיים ויטל, הבן איש חי. האדם יש לו שערים, יש לו עיניים, אוזניים, פה, אף, אז אדם צריך לשים לב לשערים שלו. שופטים ושטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך. בכל השערים שהקדוש ברוך הוא נתן לך, תשים לב, אתה השופט ואתה השוטר, ותשים לב מה אתה מכניס לפה, מה אתה מוציא מהפה, מה אתה מכניס לעיניים, איזה דברים אתה רואה, על איזה דברים אתה מסתכל, מה אתה שומע. האוזניים, הגמרא אומרת, נכוות תחילה לאיברים. שומע, הוא הולך, הוא לא רוצה לשמוע, אבל שמע, בר מינן, שמע איזה משהו לא טוב, וזה נכנס לו. שופטים ושוטרים תיתן לך, אתה צריך לתת משפט, ושפטו את העם משפט צדק. סיפרתי לכם, שלפני 25 שנה בערך, שמעתי מהרב טורק, הרב משה טורק, יהודי מבוגר, אז הוא היה בסביבות ה-75 להערכתי, היינו ילדים בתלמוד תורה, והוא לימד אותנו את כל חומש בראשית עם רש"י. למדנו אצלו חומש בראשית. הוא היה מקורב מאוד לרב שך, זכר צדיק לברכה. אני חושב שהוא עדיין חי, יהיה בריא ויאריך ימים. היהודי מבוגר, יהודי של הדור הקודם. ואז אני זוכר שהוא סיפר לנו פעם שהוא היה ילד קטן ואימא שלו הייתה שמה אותו אצל מטפלת. בני ברק בימים ההם הייתה פצפונת קטנה מאוד, לא היה אז את הגני ילדים וכמו שיש היום מוסדות, ילדים קטנים, אין מושג של מעון. הייתה שמה אותו אצל מטפלת, הוא היה ילד בגיל 5, אני חושב, גיל של גן, 4-5. ואז הוא סיפר שיום אחד אמא שלו הייתה שמה אותו אצל המטפלת והחזור הבית. הילד מושגח, אין מצב שהילד מסתובב ברחובות ואני לא יודעת איפה. אין רחובות, בקושי היה רחוב רבי עקיבא, הייתה עלייה כזאת ועוד כמה בניינים. רק בימים ההם שלפני 50 שנה ויותר, זה היה 50 שנה, הוא סיפר את זה לפני 25 שנה, זה משהו שלפני 80 שנה בערך. אז יום אחד הוא מספר שהוא חזר לבית והוא אמר איזה מילה לא יפה, ואז אמא שלו שמעה. פה בבית הוא לא שמע את המילה הזאת, בטוח שהוא שמע את זה אצל המטפלת, כנראה יש עוד ילדים שם, אז אני צריכה לשאול, זה בטוח בא משם. אז היא הסתפקה, מה עושים? אם לשלוח את הילד ללימודים, ללכת למטפלת, ומה עושים עם הילד ההוא שאמר את המילה הזאת? אז היה אז את האורים והתומים של הדור, היה מרן החזון איש, זכר צדיק לברכה, עלו לחזון איש, ושאלו אותו, הרב, הילד שמע מילה לא יפה. אז החזון איש שאל, איזה מילה? אז מה, אי אפשר להגיד את המילה, אז תגידו לי רק את האותיות של המילה. אז הם אמרו לו הרב, הוא אמר חת מם וו רש. אז אני זוכר אותו ככה, הוא אמר, מה? הוא אמר חת מם וו רש? הילד לא יחזור למטפלת הזאת כל זמן שהילד ההוא שמה. אנחנו מחוספסים בשביל להבין על מה החזון איש שראיש את העולם, על מילה כזאת? אין לנו את התארת הלב של החזון איש, אבל החזון איש שהיה טהור לב, אז הוא הבין, מה זאת אומרת? בפה שלך אתה מוציא מילים כאלו? אתה לא חוזר למטפלת הזאת כל זמן שיש ילד כזה שאומר שם. ואז הוא גדל והיה חזון איש, ואז חזון איש שבפה שלו מרפא חולים, שבפה שלו, זה פה של חזון איש, זה פה קדוש. זה ושפטו את העם משפט צדק, השופטים והשוטרים של העם, זה העם, הגוף, הוא העם, הוא העיר קטנה ואנשים במעט. והמסילת ישרים מביא שמי שחי בלי חשבון נפש, אז הוא גרוע יותר מאשר סומע הולך על שפת הנהר. אדם עיוור שהולך על שפת הנהר,
והוא יכול כל שנייה לעשות החלקה, לגלוש לתוך הנהר. סכנתו קרובה מהצלתו ודאי. אין לך פחיתות ועוללות רע מזה ודאי, כך אומר המסילת ישרים. אז זה העניין הזה של השופטים והשוטרים, של החשבון נפש בתחילת חודש אלול. והרמב"ן מביא דבר מעניין, צדק צדק תרדוף. אומר הרמב"ן, במדרשו של רבי נחוניה בן הקנה, ידרשו בו סוד, יש ספר הקנה, של רבי נחוניה בן הקנה. אמרו, צדק זו מידה דינו של עולם, שנאמר, צדק צדק תרדוף. וכתיב בתרי, למען תחיה וירשת את הארץ. אם תדין עצמך, תחיה. אם לאו, הוא ידין עליך ותקיים בעל כוחך. אומר הרמב"ן, אם אתה דן את עצמך, הנה העצה הסגולה לזכות ביום הדין. אם תדין את עצמך, בן אדם שופט את עצמו. עשיתי טוב או לא עשיתי טוב? אומרים על חכם שבתי העתון, זכר צדיק לברכה, היה ראש ישיבת ראשית חוכמה. כשהוא נפטר, אחרי הפטירה שלו מצאו בבית ערימות של מחברות. לא רק חידושי תורה, היה גם חידושי תורה. אבל מחברות של... הוא היה כותב לעצמו יום זה וזה. היום לא בירכתי ברכת המזון מספיק בכוונה. ומייסר את עצמו. אני צריך להתחזק בברכה הזאת, אני צריך לברך יותר. היום כעסתי על תלמיד בשיעור, ולא הייתי צריך לגעור בו. יכלתי לפתור את זה בדרך אחרת. ככה היה כותב לעצמו במשך מעל 45 שנה, יום ראש ישיבה. כתב לעצמו יום יום. צדק צדק תרדוף, הוא דן את עצמו. אומר הרמב"ן, אם אתה תדין את עצמך, תחיה. אם לאו, הוא ידין עליך ותקיים בעל כוחך. אדוני, מי שלא רוצה, אז יבוא בעל השור ויטול את שורו. אז הקדוש ברוך הוא יבוא וידון, והוא בעל הדין, הוא העד, הוא הדיין. והנה, אדם שדן את עצמו, אז כמו שהמדרש מביא כאן, אם יש דין למטה, אין דין למעלה. כאילו למעלה בשמיים אומרים, טוב, בסדר, הבן אדם הזה מטופל כבר, הוא מטפל בעצמו. אבל אם אדם לא מטפל בעצמו, כמו חולה, הוא לא מטפל בעצמו, זה לקחת אותו לבית חולים. אבל אם אדם מטפל בעצמו, אז הוא בריא, לא צריך ללכת לבית חולים. ככה אומר הרמב"ן, צדק צדק תרדוף, אם אתה רודף את הצדק, אז ממילא יהיה למען תחיה וירשת את הארץ. בסוף הפרשה כתוב, כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם, כי אדוני אלוהיך עמך המערכה מארץ מצרים. אומר האור החיים הקדוש, כי תצא למלחמה. מה זה למלחמה? זאת המלחמה הידועה, מלחמת היצר וחיילותיו. אין גדולה ממנה, כמו שאומר חובות הלבבות. היה פעם איזה חכם אחד שראה גדוד של חיילים, פלוגה של חיילים חוזרת, אז הוא שאל אותם, מאיפה אתם חוזרים עכשיו? אמרו לו, חזרנו עכשיו, היה לנו איזה חיסול לחוליה של מחבלים, חזרנו מאיזה מלחמה, אמר להם, חזרתם מהמלחמה הקטנה, תתכוננו למלחמה הגדולה. אמרו לו, איזה מלחמה הגדולה? אמר להם, זו מלחמת היצר וחיילותיו. היצר והחיילים שלו זה יותר מאשר המלחמה עם המחבלים, כי האויב הגשמי שיש לאדם, פעם, פעמיים, כשאתה נותן לו, מכה אותו על קודקודו, אז הוא כבר לומד, זהו, הוא מפחד ממך, אתה מרתיע אותו. אבל העצר אף פעם לא נרתע. סיפר לי איזה שכן בילדותי, איזה... אומר לי שהוא, אחרי מלחמת ששת הימים כמדומני, אומר, היינו נכנסים לכל ה... היינו נכנסים לחברון, לתוככי השכונות, נכנסים לאיזה חנות של ערבי. ערבי היה אומר לחייל, קח מה שאתה רוצה, רק תשאיר אותי לפלטה לטובה. והפחד שהיה להם היה כל כך חזק, תיקח מה שאתה רוצה, הוא רואה חייל, הוא כבר מפחד ממנו. זה היה המושגים אז. ברגע שאתה מרתיע אותו ונותן לו, אז הוא מפחד. אבל זה באויב הגשמי. יצר הרע לא יעזור. לא יעזוב את האדם, כי הוא רוצה לשמד אותו. עד שהוא... עד היום האחרון. אומר האור החיים הקדוש, במלחמה הזאת של יצר הרע, יש שני דברים קשים לאדם שמתישים את כוחו. אחד, הוא לא מלומד במלחמה כמו יצר הרע. יצר הרע הוא שופשף, הוא שועל גדול, הוא תחמן גדול, יודע איפה להפיל אותנו. אבל האדם הוא כזה תמים.
ודבר שני, הרכבת האדם, בצד הרכבת האדם חובק את דברי היצר בכל אשר יאמר אליו. בענייני האיסור לגנוב ולגעות ולאכול כל אשר תאווה נפשו, צד טבע של האדם, האדם מורכב מגוף מלא יצרים, מלא עפר, אז התכונות שבו זה מקשה עליו את המלחמה. אומר האור החיים הקדוש, כי תצא למלחמה על אויביך וראית, דבר ראשון ראית סוס, סוס מוכן למלחמה, זה יצר רע שהוא משופשף במלחמה, ודבר שני ראית רכב, רכב זה מלשון הרכבת האדם, שזה מנגד לאדם לעשות רצון השם, עם רב ממך, אומר לא תירא מהם, כי השם אלוהיך עמך, המעלך מארץ מצרים. תראה, עם ישראל היו במצרים במתת שערי טומאה, ואף על פי כן הקדוש ברוך הוא הוציא אותם, השם לא יעזבנו בידו ולא ירשענו בישבתו. אבל זה כשיש לאדם תורה. הגמרא אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת הבלים. אומר המסילת ישרים, אם אדם הולך לרופא, יש לו איזה אקזמה, יש לו איזה פצע, והרופא אומר לאדם, תשמע, אני נותן לך עכשיו איזה משחה, וזה התרופה. והוא אומר לרופא, נראה לי קצת שאתה מבלבל את המוח, לי נראה שאם אני אוכל ביסקוויט וקצת במבה בשיעור, זהו, אני אבריא. אמרו, אדוני, אתה עד 120 או 180, תמשיך ללכת עם הפצע שלך. כי אני אומר לך שאין תרופה, אתה צריך לעשות את המשחה הזאת, ואת התרופה הזאת והזאת. אומר המסילת ישרים, אם הקדוש ברוך הוא אומר, בראתי יצר רע, בראתי תורת תבלין. שמע, אני בראתי פה את המכה, את המוגלה הזאת שקוראים ליצר רע, אני בראתי. ואני אומר לך, אין תרופה אחרת. תשכח, אין כזה דבר. יש תרופה אחת, תורת תבלין, זה התורה. זהו, אם אתה עוסק בה, אז אני מוסר אותו בידיים שלך. אבל אם אין לך תורה, אז אתה יכול לשכוח. אתה לא תנצח את היצר רע, אתה חי בחלומות. הגמרא אומרת בסוף קידושין על רבי עקיבא, שרבי עקיבא היה מלעיג, מה זה יצר הרע, יצר הרע? הגמרא אומרת פעם אחת, נדמה לו השטן והשם ישמור, כמעט הלך עשה עבירה. גם עם רבי מאיר, אותו סיפור הגמרא מספרת, אומרת הגמרא שהשטן אמר להם, אלמלא שמכריזים עליכם יזהרו ברבי עקיבא או בתורתו. אתם שומעים ממה הוא מפחד? מה הקוץ בעיניים שלו? תורתו. התורה שלו זה, אני לא יכול, על מי שיש לו תורה אני לא יכול, אבל בלי תורה אדם לא יכול. וזה החיזוק הגדול שאדם יכול לקבל על עצמו לקראת הימים הנוראים, זה שיעור חיזוק בתורה, חיזוק בתורה, דברי תורה צריכים חיזוק כל הזמן, דברי תורה צריכים חיזוק, ועל אחת כמה וכמה בחודש אלול שמתקרבים לימים הנוראים. אני סיפרתי את זה בשנים שעברו, אבל אני זוכר עוד מהדהד לאוזניי, שמעתי רב עובדיה זכר צדיק הקדוש לברכה, שהוא אמר, שאומר מגיע יום הדין, ויום הדין זה לא פשוט, לא פשוט, אנחנו השם ישמור מי שקצת חי ושמע את כל השנה, עברה שנה קשה, היו אנשים צעירים שקיפדו את חייהם, השם ישמור כל מיני, יש מימינים ויש מקטרגים. אז הוא אמר למעלה בשמיים, מגיע ראש השנה והיוצר יחד ליבם המבין על כל מעשיהם. אומר, אדם מגיע עם החבילות שלו, הוא אומר, אם יש לאדם הזה זכויות של תורה, השטן שם מפחד. אומר, זה מפחד לגוע בו, אל תגיעו במשחר. אומר, הוא רק רוצה לבוא, המלאך של התורה זה מלאך פצצת אטום שם, תשתוק, אם לא אני, אז הוא שותק, מפחד. אבל אדם שאין לו, אין לו תורה, אז צריך הרבה זכויות בשביל שיצליח, וזה לא פשוט. תלמוד תורה כנגד כולם. השיעור של התורה זה פצצת אטום, זה כוח שם, כוח חזק מאוד. וזה כוח שמוסיף, הנה זה חיזוק גדול שאדם יכול לקבל על עצמו לפני החודש שלו, לפני הימים הנוראים. אני מסיים בפסוק, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך מרשתה וישבת בה ואמרת אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, שום תשים עליך מלך,
אשר ימחר השם אליך, בוא מקרב אחיך תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. מיד אחרי הפרשה של המלך כתוב, לא יהיה לכהנים הלוויים כל שבט לוי חלק ונחלה עם ישראל. מה זה קשור הסמיכות של לשים עליך מלך, מקרב אחיך תשים עליך מלך, לפסוקים שלא יהיה לכהנים חלק ונחלה, שלוי אין לה חלק ונחלה עם ישראל? איך זה תפור אחד עם השני? ראיתי היום פירוש מתוק מדבש. הוא אומר ככה, התורה אמרה מקרב אחיך תשים עליך מלך. מקרב אחיך זה מקרב, מקרביים זה האמצע, מהתוך של אחיך. איך יכול להיות מקרב אחיך תשים עליך מלך? מי זה מקרב אחיך תשים עליך מלך? מאיזה שבט אני אשים? הרי ללאה היו שישה ילדים, משישה אתה לא יכול לקחת אמצע אחד, אתה יכול לקחת שניים. יש לך ראובן שמעון, לוי יהודה, יששכר זבולון. מי זה האמצע? לוי יהודה. יהודה הוא לא האמצע, למה לקחת את יהודה ולא לקחת את לוי? לרחל היו שניים, בלהה שניים, זלפה שניים. אז מי זה מקרב אחיך תשים עליך מלך? אז באה התורה ואמרה, לא יהיה לכהנים הלוויים חלק ונחלה, אז את לוי תוריד. אז ללאה נשארו חמישה, ראובן שמעון, בלי יהוד, בלי לוי, יהודה, יששכר זבולון. אז מי האמצעי? מי זה מקרב אחיך? יהודה. את לוי אמרו, לא יהיה לכהן, לא יהיה ללוי חלק ונחלה. אז מי זה מקרב אחיך? זה יהודה. אז הוא, מקרב אחיך תשים עליך מלך. עכשיו למה התורה אמרה, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי? לא תוכל, כאילו משמע, אתה לא יכול. למה לא תוכל? למה אני לא יכול? רבי נתנאי בשיץ מסביר, הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, מלך וציבור, מי נכנס תחילה לדין? מלך. המלך נכנס קודם. ישראל ועובדי כוכבים שנכנסים לדין, בדין של מעלה, כן? בראש השנה, שבאים לדין שמה, ישראל וגויים. מי נכנס תחילה לדין? ישראל. אומר רבי נתנאי בשיצלה, מה העניין? אז הוא אומר, כשבא מלך וציבור, כשבא מלך וציבור, אז מכניסים קודם את המלך. אם המלך יצא זכאי, זהו, זכותו תגן עלינו, אומרים. הוא זכאי, עזוב אותנו, הוא מגן. אם הוא יצא חייב, אז אנחנו אומרים, ריבונו של העולם, מה אתה רוצה? אם הוא כזה, אז מה אנחנו נעשה? איך, אם הראש חולה, אז מה הרגליים יגידו? אז אנחנו אומרים, לכן קודם מכניסים את המלך. אותו הדבר בישראל וגויים. קודם מכניסים את ישראל. אם ישראל יוצאים זכאים, אז לא, זהו, הזכות של עם ישראל מגן על הכל. אם חלילה לא, אז הגויים יש להם הצטדקות, הם אומרים, ריבונו של העולם. תראה, הילדים שלך ככה, מה אנחנו? ככה אומר רבי נתנאי בשיץ. לפי זה, תראו מתוק מדבש. התורה באה ואומרת, מקרב אחיך תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי, אשר לא אחיך הוא. אתה יודע למה? בגלל שאם אתה תיקח איש נוכרי ותשים אותו מלך, מי יכנס עכשיו תחילה לדין? הרי מלך וציבור, מלך נכנס תחילה לדין. אבל אם הוא מלך גוי, אז מה, הוא מלך? אבל הוא גוי. צריך להכניס קודם יהודי, נכניס יהודי, אבל הוא לא מלך. אז לא תוכל, טכני, מציאות במציאות, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי, כי אתה אחר כך, מי יכנס שם המסעות? לכן, מקרב אחיך תשים עליך מלך. ברוך. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.